טוסטר זה דבר, כמו שאנחנו יודעים, כולנו, דבר שעשוי ללחיצה, ביבש, ממילא אין לו כשרות לפסח, את הטוסטר הזה אני אקח, אשים אותו אחר כבוד בארון למעלה, אני לא אשתמש בו בפסח, אין לו כשרות. הגענו לעניין של מחם. מחם, קומקום חשמלי, כל הדברים האלה, מה אני משתמש בהם? למעשה כל ההשתמשות שלי במחם הוא רק לצורך שתיית מים. לא ראינו מישהו שמשתמש במחם לצורך דברים אחרים. משתמשים במחם בשביל לשתות בו מים. לכן, אם לא שמתי על גביו שום דבר, אם לא שמתי על גבי המחם איזה בורקס או פיטה או משהו כדי לחמם, אני יכול פשוט מאוד לנקות את המחם כהוגן, לשים בו בפנים בתוך המחם, אני שם איזשהו חומר שינקה את האבנית, יצחצח את הכלי כראוי, והכלי כשר לפסח, הוא לא צריך שום הכשר. ניקיון מבחוץ, הכל בסדר. אם חיממתי פה איזשהו חמץ או משהו כזה, אז המכסה צריך הגלה. המכסה של הכלי עצמו, כן, אני אצטרך להגיל אותו בכלים, כמו שראינו בהגלת כלים, אז במקרה שהמכסה חיממתי עליו חמץ, אני אצטרך להכשיר אותו לפסח. אם יש חורים במכסה, כמו פה למשל במחם, במחם הזה, יש חורים במכסה, אז נמצא שיכול להיות מאוד שנפל לתוך הכלי הזה, נפל לתוך הכלי הזה חמץ, במקרה כזה צריך לעשות עגלה לכל הכלי. והאמת היא שקצת קשה להגיל אותו, כי צריך להציף אותו במים, כמו שראינו בעגלת כלים, להציף אותו עד למעלה, לתת לו לרתוח, ואחרי זה לקחת איזשהו סיר מלובן, להכניס אותו פנימה, לתת לו לגלוש מעליו. בכל אופן זה כלי חשמלי, כל אחד יעשה את החושבים בביתו, האם כדאי לו לעשות את הדבר הזה. אבל אם אין חורים במכסה, או יותר טוב, שלא ישתמשו בו בכלל בחמץ במשך השנה, אני מנקה אותו מבחוץ, והוא קשר לפסח. כנ"ל לגבי קומקום חשמלי. קומקום חשמלי, הוא קשר לפסח. אני מנקה אותו מבחוץ, והוא קשר לפסח, אין שום בעיה להשתמש בקומקום חשמלי.